הרבה פעמים בבתים, עסקים, שמים את הדלת לא ישרה או לא מגיעה עד קו אפס עם הרצפה, ואז זה מקור לכניסת עכברים, חולדות, חרקים, ולכן יש מוצר חדש שמיועד לטפל בדיוק בדבר הזה. זה מוצר עשוי מנרוסטה, הוא מיועד לשבת פה. ותכף נצלם אותו אחרי ההתקנה הפשוטה עם שתי ברגים, איך זה נראה. וזה נותן לנו פתרון אלגנטי, יפה, פשוט. עכשיו ניתן לראות, דלת נפתחת בקלות, הרווח נסגר, והמראה אלגנטי. הנרוסטה במקרה הזה היא מבריקה, אבל היא יכולה להיות גם מת.